קיריים בגריל, 55 לקילו. אוף, באמת. היי, אפשר קיריים אוף בגריל? אלי? זה לא, אני חתיכה אחת של תביא לי את זה, אוקיי. טוב, בעצם, טוב, בסדר, בסדר, לא, לא, זה לא, זהו, זהו, לא, זהו, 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 מספיק. שתי קציצות אוף, שתי קציצות, שתי חתיכות. אתה יכול לשים רוטה? אפשר עוד רוטה? עוד? תודה. נשארו שיפודים. עדיים לא. למה עדיים? גם בשבילי יקד, אבל יותר כזה. בבושה, יותר סרו. זה? כן, זה סרו. מה עוד? זהו. שלום. דסי. נמסטה. One kebab, please. And this kebab. Maybe this one, this one. This one. אחד שיפוט פרדית. One spring chicken. Yeah, this one.
I want to try one kebab like this. It's the same price like you can show. So one kebab like this also. One kebab like. The kebab. I want also chicken wings. Yeah. This one look good. Yeah. And two chorizos like those, and two chorizos like those. יש כאלה שאוכלים יותר טוב, תבקשי את האלה שאוכלים טוב. Thank you very much, תודה. אוקיי, אשראי. כמה יצא? 120. תודה. כנפיים פופגנות קרגיות על האש 12.60 שיפות פרגיות קבב על האש 17 שיפות
Kebap ten. Mm-hmm.
Mm-hmm.